תודה רבה, דני. יש לנו עוד כמה דקות פנויות לשאלות קצרות, אם יש, אם אנשים רוצים לשאול, אני מזמין אתכם. כן, בבקשה. השאלה הייתה, האם תופעת האסלאמיזציה משפיעה על הכלכלה במדינות המגרב? אני אעיר רק מהזווית המרוקנית, בשלב זה לא. רוב הפעילות הכלכלית מתרכזת בידיה של בית המלוכה ושל אליטה כלכלית מתמערבת יותר. מה שכן אנחנו מתחילים לראות במרוקו, וזה יותר קיים במדינות המגרב האחרות, היא פעילות של מעין בורגנות אסלאמיסטית, אבל מדובר בעיקר במסחר בדרג נמוך יותר. אי אפשר בדיוק לדבר על הון עתק, אבל אותה פעילות מצליחה להפעיל ברמת השטח פעילות סוציאלית וכלכלית שארגונים אסלאמיים יכולים להעניק לציבור הרחב, אבל ברמות הגבוהות יותר התשובה היא לא. כן, אדוני. שהמאבק לעצמאות, או אתה קורא לזה המלחמה בצרפתים, השאיר אמנם את המשקע שלו, אבל הדור שהיה מושפע מזה בעיקר, דור שהם קוראים לו דור המהפכה, הולך ונמוג. ומה שנשאר בעצם זה המשקע הגדול של אהבה שנאה לצרפת. אז אפשר היום שהנשיא יקום ויגיד שצרפת ניהלה גזענות כל השנים. אבל כשהוא חולה הוא נוסע לבית חולים צרפתי להינתח. אז יש יחסים לכאן ולכאן. לדבר השני שאמרת, הבחירות ב-1991, על ידי שהותרה פעילותן של מפלגות, כולל מפלגה אסלאמיסטית, אפיס, שהלכה וניסתה להשתלט ולהשיג רוב כביכול דמוקרטי בבית הנבחרים, זה היה למורת רוחה של האליטה הצבאית, של פיקוד הצבא, למורת רוחם של החילונים, מפני שהם הגיעו למסקנה שיהיו בחירות, פעם אחת יהיו בחירות, כל אחד יצביע פעם אחת, ופעם שנייה נוספת לא יהיו יותר בחירות, כי תשלוט ההלכה השריעה האסלאמית. וכתוצאה מכך, גם כאשר בסיבוב הבחירות הראשון המפלגה האסלאמית השיגה מה שהיא הצטייר כרוב בבית הנבחרים, הצבא הפסיק את הבחירות, לקח כמה ממנהיגי האסלאמיסטים למקומות יותר טובים בפרלמנט, וככה פרץ גם המרד האסלאמי. ומאז שכבר היו בחירות באלג'יריה, הן היו מאוד מאורגנות ומאוד, מה שקראתי, מבוימות, פסאדה. והחופש הפוליטי המוחלט בדגם 1991, אני חושב, עדיין לא חזר לאג'ר. כן, אדוני. בבקשה, זה אפשר. בוועידה של המדינות האפריקאיות, שבה הצליח קדאפי להיבחר כנשיא הארגון או משהו דומה, הנוכחות שלו הייתה שם מאוד דומיננטית, הוא בא כמה ימים לפני עם פמליה ענקית, השתלט כמעט על בית מלון שלם, ובהיעדרו של מובארק מהאירוע, בגלל שבנסיבות קודמות הוא כמעט נרצח, אז הוא תפס את הבמה המרכזית. האם יש לזה לדעתך איזשהו קשר
לנושא של איסלאמיזציה באפריקה. אגב, באתיופיה יש קרוב ל-50% מוסלמים. עוד שתי שאלות ראיתי, ידיים אפשר לאסוף. כן, בבקשה, אדוני. האם נכון לומר שהקצנה דתית מאפיינת יותר את קהילת הגולים המגרבית במדינות המערב, במיוחד בצרפת? עוד פעם, הגולים... שהקצנה הדתית מאפיינת יותר את הגולים ופחות בעצם את מי שגרים במרוקו או באלג'יריה או בשאר המדינות. כן. אני אתחיל אולי מאיזה חוב של השאלה הראשונה, איסלאמיזציה. אני אפתח, ואנחנו נעשה את זה בקיצור רב, כי ממש אין זמן. אני אפתח דווקא בחוב על השאלה הראשונה, האם יש קשר בין איסלאמיזציה ותהליכים כלכליים, תהליכים כלכליים ואיסלאמיזציה. בלוב אין איסלאמיזציה, אז אין מה לדבר על זה, אבל אני דווקא רוצה להביא את הדוגמה הסודנית, ששם יש תהליכי איסלאמיזציה ומשטר איסלאמי רדיקלי בשלטון, ויש נפט, הרבה נפט, והמשטר יודע שכלכלה זה עניין רציני מדי כדי לערב אותו בעניינים דתיים, והוא מתנהל בצורה כלכלית עניינית ביותר. זאת אומרת, יש הפרדה. לגבי השאלה של קדאפי ואפריקה, קדאפי הוא מלך אפריקה. אין בכלל ויכוח. קדאפי שנים מדבר על כך שהוא יכונן באפריקה את ארצות הברית של אפריקה. וכמובן, הדמיון שכולכם שמים לב אליו הוא לא מקרי. קדאפי יש לו כסף, הוא יודע לעשות שימוש בכספו כדי לזכות באהבה, הוא לא המציא את זה, אבל הוא עושה בזה שימוש מתוחכם, מעמדו באפריקה האומללה, שלאחר קריסת המלחמה הקרה בכלל שקעה לאיזה בור שחור ועמוק, הוא בהחלט מלך אפריקה. לגבי השאלה של קדאפי נאסר תפוסת 67. בל נשכח שקדאפי, כאשר הוא תפס את השלטון, הוא היה בן 27. תארו לעצמכם כמה שנים קודם לכם הוא היה תחת השראתו וכסמו של נאסר. ודימויו של נאסר כמנהיג על, כמודל אב, כמנהיג פן ערבי, באמת מודל חיקוי, היה מאוד חזק אצל קדאפי. במלחמת ששת הימים, הנקסה באמת התבוסה הקשה, אבל לא נפלה שערה משערת ראשו של נאסר בעיני קדאפי. במצרים בבית הייתה בעיה קשה, ממילא נאסר נפטר ב-28 לספטמבר 1970, והפסיק להיות רלוונטי לפוליטיקה המיידית של לוב. תודה. גדעון. גדעון, דני. ממש בקצרה, השאלה על קציני הצבא במרוקו בדרג זוטר והאפשרות אולי לחבירה שלהם לארגונים אסלאמיים. בשלב זה אני לא רואה תהליך כזה שמתרחש. הצבא, שהוא אגב לא כוח כל כך דומיננטי במרוקו, נותר נאמן מאוד למלוכה. מעניין שדווקא היו ניסיונות של הפיכה צבאית בזמנו נגד המלוכה ב-71 ו-72, אבל זה בא יותר מכיוון לא דתי, אם אפשר לקרוא לזה כך. התנועות האסלאמיות במרוקו גם מתרחקות מאוד מהממסד הפוליטי, כך שאין איזשהו בסיס כרגע לשיתוף פעולה בהקשר הזה. השאלה לגבי הגולים באירופה או המאגרים באירופה,
אכן כמעט כל חשיפה של קבוצה אסלאמית קיצונית באירופה נושאת עם המספר גדול מאוד של יוצאי המגרב. יכול להיות שזה נובע בעיקר על רקע העובדה שהם רוב המוסלמים באירופה אכן באים מצפון אפריקה. נדמה לי אבל שהפעילות שלהם שם קשורה יותר להוויה האירופאית מוסלמית, וזאת כבר יותר בעיה אירופית מוסלמית ולאו דווקא בעיית מגרב פנים, אם אפשר לכנות אותה כך. השאלה האחרונה לגבי יחסי מרוקו-ישראל. מרוקו נתקה את קשריה הדיפלומטיים שהיו בדרג נמוך עם ישראל בשנת 2000, על רקע החלטת הליגה הערבית. יכול להיות שהיום, לא לציטוט, דוברים מרוקנים מודים שזה היה אולי צעד פזיז. קל לנתק קשרים, קשה לכונן מחדש. הם, כשהשאלה עולה, הם תמיד אומרים שזה איננו הזמן המתאים. יכול להיות שגם לו המלך חסן הוותיק והמנוסה יותר היה אז עדיין עמנו, יכול להיות שהוא לא היה מנתק את הקשרים, אבל זה לא משנה. בינתיים אין קשרים, בעתיד הנראה לעין גם לא יהיו. למרוקנים נוח מאוד המצב של קשרים לא רשמיים ותיירות ישראלית במספר, בהחלט תיירות ישראלית קיימת, אבל מבלי לשלם איזשהו מחיר מדיני על כך. זהו, תודה רבה. טוב, זמננו תם. לא נותר לי אלא להודות לכל הדוברים על דברי הטעם הרבים שהם הגישו לנו, ולהודות לכם, קהל נכבד, על תשומת לבכם וסבלנותכם. נתכנס שוב בשעה 14:00. תודה. ובתיאבון.